אתמול עזרתי לשני בעלי עסקים שמסובכים במיליון שקל שהם צריכים ממש לשבוע שבועיים הקרובים. איך הם הגיעו למצב הזה? הם הסתמכו על כסף שאין להם. זאת אומרת שהבטיח להם איזשהו משקיע להיכנס לעסק, הוא ממש היה נראה רציני, הגיע לפגישות, אמר תתקדמו, עשה את הכל, רק דבר אחד לא עשה, לא חתם ולא העביר כסף, אבל השאר אמר להם שהוא ממש ממש רציני. על סמך זה שהוא אמר, הם פשוט הלכו והתקדמו בעסקה, לקחו את הכל על עצמם. הוא אמר אל תדאגו, אני מאחוריכם, תתקדמו, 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 והם התקדמו, ובינתיים הם תקועים עם מיליון שקל התחייבות שאין להם איך לחסות על סמך מילה של בן אדם אחר. אז צר לי להגיד לכם, מילה זה באמת הדבר הכי חשוב בעולם, אבל בעולם העסקים לא עושים עסקה עד שאין חוזה וכסף, כי אם אין חוזה וכסף, באמת אל תעשו דברים כאלה. זה פשוט מזעזע, הם כרגע עם מיליון שקל חוב, לקחו הלוואות פרטיים, לקחו מחברים, לא מצליחים לעמוד בהחזרים, עוד שנייה חוזרים צ'קים, ומה? בגלל מילה של בן אדם שאמר אני מאחוריכם. חברים, שיעור ולקח שאני לא מאחל לאף אחד ללמוד, אנחנו עכשיו מחלצים אותם בשן ועין, אבל באמת שמצבים כאלה זה לא מצבים שאנחנו אוהבים, אז תימנו מהם בבקשה, אני מעדיף לעזור לכם בסיטואציות אחרות. אז תזכרו, בפעם הבאה שמישהו אומר לכם אני מאחוריכם, הכל סגור, ראה את העניין כסגור, כל המשפטים האלה, מה אתה לא סומך עליי? אחי, שמעתי מאלעד אדר, רק חתימה וכסף ואז אני מתחיל לעבוד, כי באמת שעד אז זה הנועל שלי, לא יודע משהו אחר. שמעתם? אם הוא לא מסכים, שלחו לו את הסרטון, אני אדבר איתו באופן אישי אם צריך. תקשיבו, בקשה לי אליכם. אם אתם מקבלים ערך מהסרטונים, כנסו לגוגל רגע, תעשו חיפוש יוץ עסקי, תנו לנו 5 כוכבים, תכתבו כמה מילים, תגידו אם אתם נהנים מהטיפים, אתם אוהבים את העניבות שלי, אם בא לכם להציע לי חברות, משהו. אני פה כל בוקר בשבילכם. אז אנחנו מאוד שמחים ומקבלים עדכון על כל אחד שעשה 5 כוכבים. אז יאללה, שיהיה אחלה יום. Bye-bye.